לא, לא נאפס את זה, פשוט עד שהבטריה תיגמר, ולא נאפס, נוציא את ה-SD card. כן, אבל הוא לא יכתוב את הקובץ. הוא לא יכתוב את הקובץ? למה שיכתוב את הקובץ אם הוא לא כותב את הקובץ? לא יודע. משהו לא הגיוני פה. מה שלא הגיוני פה, שמורה שתיים בשיעור קודם, איפה אלעד? לא, נעשה לכם הפסקה פעם אחת. יאללה, בואו. מה קרה? אני עושה את זה שלומי, זה נראה לי... אז בוא למטה את ההפסקה. אבל לעשות את זה. טוב, תעשו את ה... הלכתם לשם? כן.
חבר'ה, נפגוש אתכם למטה. שי חדש, חביבי. גל, עד למטה. אני עושה אותו עכשיו שוב, אין סיכוי שלו. זה הדבר הכי פאקינג כיף שקיים. אני יכול לעשות את זה 100 פעם. אפילו. ביחד? Pause.